הגענו לשלב השני בנוסחה, עכשיו אנחנו מוכנים לשלב המכירה של המוצר שלנו. שלום! את לקחת איזושהי פגישת ייעוץ שהייתה קיימת לך, ופשוט הוצאת איזשהו קמפיין עם וידאו הכי פשוט בעולם, מהטלפון כזה, מקבץ תמונות כזה. זה פשוט היה היסטרי. היסטרי. פתאום נהיו לך מיליון. כאילו יש לי חיים לפני ואחרי, וגם החיים שלי נהיו הוריקן. אחד שלם. איזה טוב.